Ayurveda. Science of life. על מה אנו חושבים כשאנו מדברים על תזונה, על עובדות תזונתיות? מה קורה לנו כשאנו מאבדים תשוקה למזון, לשמחה שנטועה במזונות, הטבע, הסופרמרקט, המרכול או whatever? תזונה שהיא קונסטיטוציונית, אשר ידועה בתרבויות אוכל אסיאתיות, אירופאיות, מזרח תיכוניות, בכל מקום בעולם. ישנה אמונה באוכל מקומי, במה שצומח כאן, במה שאכול כאן, במה שניתן למצוא כאן ברחבי, בשווקים, ברחבי הסופרמרקטים, בפרודקטס מייבוא, לא רק ייצוא. ישנה סיבה ולא רק פיננסית שמביאים אוכל מסוים למרכז מזרח מערב אסיאתי שברחוב באדר, לדוגמה. אוקיי? אם ישנה נגישות לאוכל שכזה, סימן שיש לכך פונקציה. אם נתייחס למהפך או רבולוציה או קונספירסי שיש עשירים, יש עניים, יש קאסטות, ומזון שעולה ב-25 שקל לא ניתן לשקילה בבית שאין לו הכנסה, עולה הכנסה דומה, סימן שאנו בבעיה ויש צורך במהפך. על כך אני מרצה, על כך אני מלמדת. הן בתנועה, הן בהרשמה אצלי לייעוץ תזונתי קל. אנו עורכים יומן תזונה מסודר. כל אחד מגיע מרצונו, מרצונה החופשי, אך עם רצון להשתנות ולא לקבל כפית מוכנה עם ויטמין C. זה מרשם אחר. אני כעת משוחחת על אפשרות לעבודה פנימית עם האוכל, עם מהפך של הבטן, של תצורה של חשיבת המוסקולרית הווסקולרית, כלומר כיצד השרירים שלנו מאבדים אחיזה באוויר כשאנו בפאניקה ממסיכה, ואנו משנים את התצורה של השרירים, של איך הם מאבדים מזונות. לכך אני מתאימה מזונות מסוימים שנמצאים בממצא, אך ורק. לא ברישום ממושב מאיזה ארץ אחרת, אלא מה שנמצא בסביבה הידידותית בשכונה. מבלי צורך לנסוע לעיר נוספת, מבלי צורך ברישום אצל בדאי התזונה המלאכותיים,
מבלי צורך במאמצים מייגים, אך תוך כדי התמדה ונחישות להצליח ועבודה עצמית. אימי. בברכה בשמחה תמיד להתייעצות, טלפון שלי הוא 052-8714-993. ושמי ויקטוריה. אני מקבלת אנשים בחיפה. ואונליין יש סידור אחר בשמחה וברכה מאוד נגיש.